עולה לי גיר, אחי, זה נשאר לי הרבה זמן. לא אחי, הוא נשאר לי יותר זמן מהרגיל. יש לי פה לאגים במשחק, הוא נשאר לי יותר זמן. אחי, זה מציק, אז זה מציק שזה נשאר לי יותר זמן. בוא, אתה רוצה לשחק איתי עם אקדח? איך, אני לא רואה כלום. אני עדיין לא רואה כלום, אחי. זה מציק, אחי, זה פה אצלי הרבה זמן, זה כאילו. זה יותר מהרגיל. יוכי, ואני גם משחק איתך בלי רימונים. קשה לי. אבל בשבילך אני חוזר. אני חוזר, לא מוותר. וואי, השיטה טובה.